היי, שלום וברוכים הבאים לקיווי אקספרס, התוכנית שתיתן לכם טיפים מיידיים לשיפור ביצועים. שמי עינת צעדו, נעים מאוד, והיום אני רוצה לדבר איתכם קצת על איך להיות יצירתי. אני רואה הרבה מאוד אנשים ואני שומעת הרבה אנשים שמתקעים בקיבעונות מחשבתיים, והם רוצים להבין ולדעת מה לעשות על מנת להיות יצירתיים. אז קודם כל בואו נבין מה זה להיות יצירתי. כי יצירתי זה יכול להיות בן אדם יצירתי ברמה המחשבתית, זאת אומרת שיש לו חשיבה יצירתית. זה יכול להיות יצירתי שהוא עושה דברים בידיים שלו כמו אומן. זה יכול להיות יצירתי בן אדם ששר או רוקד. זה יכול להיות גם יצירתי יכול להיות בן אדם שהוא נותן פתרונות מהירים וטובים לבעיות מסוימות. ועוד כל דבר כזה או אחר. על מנת להיות יצירתי ועל מנת לקבל תשובה לשאלה איך להיות יצירתי, אני רוצה במהירות הבזק לתת לכם טיפ מיידי שמחלק לשני חלקים את היצירתיות. יצירתיות אפשר ליצור בשני דרכים. הדרך הראשונה היא ליצור יש מאין. הדרך השנייה היא ליצור יש מיש. למה הכוונה? יצירת יש מאין זה לעורר איזשהו צורך שקיים אצל הקהל הרחב ולעשות משהו שלא קיים עדיין. כמו למשל פייסבוק, כמו למשל אפל, כמו למשל איזושהי אפליקציה טכנולוגית Waze, שהם התקדמו ויצרו איזושהי אפליקציה טובה שלא הייתה קיימת לפני כן, והם עוררו את הצורך של הקהל. כדי לייצר יש מאין, אנחנו צריכים למצוא באמת את הדבר הזה, לא שהקהל צריך, או שהקהל צריך, או שהקהל רוצה ואין לו. הדבר השני, כפי שאמרתי לכם, הוא ליצור יצירתיות על ידי יש מיש. למה הכוונה ליצור יצירתיות של יש מיש? הכוונה היא לקחת משהו קיים ולשדרג אותו. אני זוכרת שבזמנו חשבתי שיצירתיות זה רק לייצר יש מאין, והבנתי עם הזמן שיצירתיות גם יכולה לקחת משהו קיים או לקבל השראה ממשהו מסוים אחר, או לעשות את זה על ידי דברים קיימים. למשל, אני נמצאת כאן באיזושהי מסעדה שהם השתמשו בכלים מאוד מאוד יפים. אני רוצה להראות לכם רגע. הם לקחו את התנור הזה, תסתכלו, הם לקחו פה איזשהו תנור, אתם רואים אותו? זה תנור ישן שהם השתמשו בו כדי לשים אותו בפתח המסעדה. הם השתמשו בו עוד כל מיני, תסתכלו פה למעלה, מטחנות בשר כאלו שהם שמו אותם למעלה בכניסה לצורך אבזור יפה, כי כל הקונספט של המסעדה הוא קונספט שהוא משלב את הישן הזה בתוך מקום שהוא חצוב באבן. זה דברים שהם, תסתכלו פה, יכול להיות שהם אפילו לא עלו להם הרבה כסף, הם פשוט לקחו דברים ישנים, אספו אותם ושמו אותם כאן, וזה פשוט יצא יופי ונופח מושלם למקום. וזה יצירתיות, ליצור או יש מאין או יש מיש. אז אני מקווה שאהבתם את הטיפים שלי. אם באמת אהבתם ונהנתם, אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר שלי שמופיע ממש כאן למטה, kiwi.co.uk, ותוכלו לקבל עוד טיפים מיידיים לשיפור ביצועים. תירשמו באתר לרשימת התפוצה שלי בדף הבית, ואז אני אוכל לשלוח לכם כל מיני סרטונים כדי שתהיו מעודכנים, מבטיחה לא להציק. אני אתקן אתכם פשוט בסרטונים החדשים שיוצאים. ומעבר לכך, אם יש לכם עוד כל מיני שאלות כאלו ואחרות שאתם רוצים לדעת או לקבל להם תשובות, אתם מוזמנים לרשום עליי לתוכנית שלי בקיווי אקספרס, ואני אשמח לענות לכם בסרטונים הבאים. אני כמובן רוצה להגיד תודה רבה רבה על המקום הנפלא הזה שהרשה לי לצלם את הסרטון פה. הוא נקרא מקום בלב ברעננה, אז באמת המון המון תודה לכם, ושיהיה לכם אחלה סוף שבוע, וכמובן גם לכם לצופים שלי אחלה סוף שבוע מקיווי אקספרס. אני עינת צעדון. Bye!